אוהקה, אולם שבו תפתח מכבי תל אביב את העונה האירופית שלה, מארח את הטורניר הזה שבו משתתפות מכבי תל אביב, פנאתינייקוס, פנרבחצ'ה וחימקי מוסקבה. הערב המשחק הראשון מול היריבה הגדולה, מול המאמן האגדי, קבוצת פנרבחצ'ה. מכבי תל אביב מניע כדור עכשיו, ארז סוסמן, הולכים לפינה, זריקה חופשית ומדויקת. יופי של חדירה, מסיומת מצוינת מהידיים של טארי בלק, וגם אחד השחקנים האהובים עליי ביורוליג. ודיברטו לומאו חוזר אחרי הפציעה, ואלכס טיוס ממשיך לעשות ככל העולה על רוחו. צריך ניתן לזוסמן קצת את ה... לכיוון עמדת הגר. קצת כדור פנימה לכיוונו של טיוס והנקודות טובות. דתום מניע את הכדור, הולכים שם דרך שופרי לובר, ציון מרחוק, דתום מגיע כדי לקבל את זהו אניס. הנה הכדור אצל זוסמן, הלו יאו, חייב לקחת על עצמו יותר. מרצים את זה עכשיו לבלק, זוסמן מרים את זה וקולע טוב, חייב להראות שהוא פקטור התקפי. עוברן שם מתייצב, זהו דתום מליך מחמוד אוגלו, במיד תופעה מרחוק. פארגו, הרבה מאוד זמן עד שמכבי תל אביב מצליחה לייצר בכלל אופציה למצב זריקה או לנסות להגיע. עכשיו קלויארו מצליח להוציא מים מהסלע הזה. הנה זה סל תוך 6 שניות, וזה לא משהו שאנחנו רואינו ממכבי תל אביב הרבה עד היום במשחקי ההכנה. חברה פארגו, את הלחץ של הטורקים, דוחקים אותו ממש לקו מחצית המגרש. פארגו אחד שיודע להחזיק כדור, לוקחים לו. פארגו משאיר את הכדור לקיין. מה שהכי חשוב, זוסמן, שיש מאמן על הכדור. 5 נקודות רצופות של זוסמן. ועכשיו את ההתקפה דרך קנדריק ריי, שולח לדי ברטולומאו, שקולע את זה מצוין. קנדריק ריי, עיבוד כדור של מכבי תל אביב. אלו ורן מסיים את זה בדנק. כהן. דיברת ברטולומאו, חדרה כהן. זוסמן שם חתך פנימה, אבל לא מסרו לו. כהן מצליח להשיג את זה, יופי של פעולה. טיוס שוב, עוד הזדמנות ועוד הזדמנות. כדור אדיר, נקודות גם הרבה.